גברתי היושבת-ראש, אדוני השר, כנסת נכבדה, ממשלת ישראל איבדה את אמון הציבור מזמן, ואני בחרתי היום לדבר על נושא שאני חושבת שרובנו פה חווים אותו על בשרנו בבית, וזה מערכת החינוך הסגורה. אני חושבת שהדבר הכי משמעותי וקשה זה לא העובדה שהם לומדים פחות. דרך אגב, אני פה מהמליאה יוצאת הביתה ללמד את הבן שלי לגזור באינפי, לגזור נגזרות, כי בזום קצת קשה. אז זה לא דווקא זה, אלא אובדן שמחת החיים של הילדים, ההתפוגגות שלהם אל מול מסכי הזום, או מה שמכונה דור של זומבים. כי באמת, בסופו של דבר, לילדים, הם צריכים חברה, הם צריכים ילדים, הם צריכים ילדים אחרים. אין באמת תחליף לחוויה הזאת של בית ספר. ולכל מי שיש בבית ילדים, מכיתה ה' עד כיתה י"ב, יודע כמה הם רוצים כבר לחזור לבית ספר. עכשיו, ממשלה נורמלית, ממשלה מתפקדת, ממשלה יצירתית, הייתה חושבת על פתרונות יצירתיים. עכשיו, זה נכון שמקדם ההדבקה כרגע בעלייה ואנחנו צריכים להיות זהירים. אבל תראו מה זה, כמעט בכל העולם מערכת החינוך פתוחה. כי למדינות האחרות בעולם, ותחשבו שאנחנו עם הספר, כן? אבל מדינות אחרות בעולם, כמעט כולן, מבינות כמה חשוב זה שמערכת החינוך תהיה פתוחה. דרך אגב, גם המגזר החרדי מבין את זה. כמה חשוב שמערכת החינוך תהיה פתוחה. אז אני אומרת, אם אנחנו באמת בבעיה ויש מגפה ולא רוצים שהמגפה תתפשט ושמקדם ההדבקה יעלה יותר, למה לא לחשוב על דרכים יצירתיות? דרך אחת יצירתית, וחבל שאין פה אף שר מקבינט הקורונה, אבל השר שטייניץ לפעמים מוזמן לקבינט הקורונה, והשר שטייניץ הוא אדם... הם כל היום טוחנים מים, טוחנים מים. אבל השר שטייניץ הוא אדם יצירתי, אז הנה יובל, כמה דברים יצירתיים. דבר אחד, ללמוד בחוץ. למה שילדים לא ילמדו בחוץ? בחצרות של בתי הספר, בגינות ציבוריות, בחורשות, בוודאי במועצות האזוריות יש הרבה מרחבים, שילמדו בחוץ. למה שלא ילמדו בחוץ? הרי בחוץ כולם עם מסכות, בחוץ זה לא מדבק. אתם יודעים כמה הם ישמחו להגיע לבית ספר, וגם אם לומדים פחות טוב, שילמדו בחוץ? או למה, הנה עוד רעיון יצירתי, למה לא מחלקים כל כיתה לשתיים, ואני מדברת על אותו תקציב, כל הרעיונות הם בלי תקציב, שיחלקו כיתות לשתיים, שבוע אחד חצי כיתה לומד בבית ספר, והחצי השני מסתכל על השיעור בזום, ושבוע שני החצי השני לומד בבית ספר, ואז החצי השני מסתכל על השיעורים בזום. יש אין סוף פתרונות יצירתיים. אבל הממשלה המשותקת הזאת, המקובעת הזאת, שעסוקה כל היום בקרבות פנימיים, בפוליטיקה הדדית, בכיפופי ידיים, באיומים דרך אגב לרוב ריקים מתוכן, במקום למצוא פתרון לילדים שלנו, מתעסקים בשטויות, או כמו שאמרתי פה לחברי חבר הכנסת פורר, טוחנים מים.